באסה לצלם בדבר הזה, זה איכות ממש ממש גרועה, כי הטלפון שלי מת. אבל אני לא יכולה שלא לשתף במה שהולך לקרות לי כאן עם כל הבננות האלה. הרבה זמן כבר אני חושבת על העניין הזה של מונו בננות, הרבה זמן אין לי אומץ לעשות את זה. ניסיתי פעם אחת לאכול בננות במשך יום שלם, וזה נגמר ביום אחד, ובערב כבר אכלתי משהו אחר. בחודשיים האחרונים היה לי כל מיני התפרצויות של אכילה רגשית וכל מיני תופעות שדיברתי עליהן וכל מיני בעיות ובלגנים שכאלה, והבנתי שדווקא מונו אמור לעזור לפתור את כל הקרייבינג האלה ואת כל ההתפרצויות האלה. והחורף ככה מתקרב וחוזר והבננות חזרו להיות שוות, אז החלטתי שיאללה, זו הזדמנות. היינו השבוע בשוק הסיטונאי, קניתי 25 קילוגרם בננות. פה יש 10 מתוכם. יש שם מאחוריי עוד ארגז של 15 קילו שהם היו בדרגת הבשלה פחות גבוהה, אז הם עדיין מתבשלות להן. הדבר המטורף הזה הבשיל תוך יום, וזה אומר שהמונו שלי מתחיל ממחר בבוקר. אני ממש מתרגשת מזה. אני מקווה שאני אעמוד בזה. אני מקווה שהבננות יעמדו בזה, שהם לא ירקבו לי פה. הפריזר שלי קטן וכבר יש בו 2 קופסאות של בננות קפואות עוד מלפני המונו, כך זה אפילו יותר מ-25 קילו. ואני הולכת לנסות לדחוף אליו כמה שרק אפשר, ולנסות לאכול ולא לזרוק שום דבר. אני ממש מקווה שאני אצליח לעמוד בזה. זה חשוב לי לראות, נורא מסקרן אותי לראות איך זה יהיה פיזית, מבחינת העיכול, באמת איך זה ירגיש לאכול רק דבר אחד כל הזמן. מאוד מעניין אותי איך זה ירגיש מבחינת האנרגיות, מאוד מעניין אותי לחזור לנקודה הזאת של שליטה, של שפיות, מבחינת אוכל, שאוכל זה דלק, וכרגע אני רוצה לבחון את העניין הזה ולא מעבר לזה. זהו, אני סקרנית, אני אעדכן בהתפתחויות, ותאכלו לי בהצלחה עם כל החבר'ה האלה. הם לא יהיו פה יותר בקרוב, יהיו בבטן שלי. ביי ביי.